צהריים טובים. אז באמת, לי לא צריך לשים שעון, אני בשתי דקות מבטיח לסיים. אחד, קצת לחבר אתכם למה שהולך לקרות לנו בתקופה הקרובה, ואיזשהו מסר חד משמעי של הוועד האולימפי בנושא הזה. אנחנו ב-24 ביולי 2020, משלחת ישראל תצעד ותיכנס לאצטדיון בטוקיו, לטקס הפתיחה. בדרך יש לנו ב-21 ביולי הקרוב את משחקי אירופה, שנהיה חלק מ-50 מדינות אירופה שהשתתפו במשחקים האירופאים השניים. חודש לאחר מכם, כמספר דומה של ספורטאים צעירים, השתתפו בפסטיבל האירופאי לנוער, וכל הספורטאים האלה יהיו חייבים לקבל את הקלירנס של הסוכנות שלנו, שהם אכן נקיים. אנחנו צריכים לעשות את הכל כדי שהספורטאים שלנו, כשהם יגיעו לתחרויות, אנחנו בטוחים ויודעים שהם עברו את כל סדרת הבדיקות, את כל מה שצריך כדי שהם יגיעו לשם נקיים, ומבחינת הוועד האולימפי הישראלי אין שום סלחנות, שום ותרנות בנושא הזה, וזה נר לרגלינו. אבל הדברי סיכום שלי הם נועדו בעיקר להגיד תודה. להגיד תודה קודם כל לכם, לקהל שנשאר פה בצמאון ללמידה ולרכישת ידע נוסף. אני חושב ש... אתם יודעים שכשעושים ועידה כזו, זה לא רק להגיע בבוקר והעסק מתנהל, צריך לעבוד על זה הרבה מאוד שעות, ימים, והרבה אנשים טובים שהיו בוועדת ההיגוי עבדו על נושא הכנס, על המרצים, על הדרך המיוחדת שאני חושב שצריך לאמץ אותה בשיטת TED, 15 דקות של מרצים טובים, מעניינים, אני חושב שזאת הדרך הכי טובה כדי לתפוס כמה שיותר נושאים, גם בנושא של חינוך וערכים, וגם בנושא של הטכני, וגם בנושא של האכיפה, כל הנושאים שקשורים באמת במלחמה הזאת להיות תמיד נקי. ואני חושב שבראש הראשונה צריך להודות לאכסניה שלנו בקריה האקדמית, במיוחד קודם כל לאבי, אני חושב שבאמת מגיע לו, מבנה שאמרתי לו את זה קודם, זה לא דבר מובן מאליו, שאתה רואה אותו בכל מקום, אתה בא לחניה, אתה רואה אותו, אתה נכנס לשם, אתה רואה אותו בכל מקום, הוא לא מתבייש לגעת בכל מקום, וזה באמת דבר ייחודי, כמובן לעדי ביכמן שמפיקה את זה. לסוכנות שלנו שמעורבת, וכמובן גם לרוני כמשרד הבריאות, שהם השותפים העיקריים בכנס הזה. משרד הספורט והוועד האולימפי והנציג שלנו בנושא הזה מולי אפשטיין. ושוב, אנחנו מבטיחים, על במה זאת אני מבטיח שתהיה ועידה מספר 3 באותו מקום, ואנחנו מקווים שתהיה לא פחות מוצלחת, אז שיהיה לכולם המשך יום נעים וארוחת צהריים טעימה. תודה ליונתן שעשה את זה בצורה מקסימה.